קורה חצילים? כאן אני רואה ששבוע קשיש והיום אנחנו בעוד סרטון חציל לחוץ שלי. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשות היום בסרטון בעצם, אני הייתי במדריד וקניתי כמה מתנות, סוג של כמה מתנות, והחלטתי שהיום אני רוצה לפתוח את זה איתכם. אז זה מה שאנחנו נעשות בסרטון היום. בואו נתחיל. אוקיי חבר'ה, זה הדברים הראשונים בעצם שעושה שחקני ספרד, נקראת ספרד. עכשיו אנחנו נגיד לכם מי הם, כאילו אני לא אגיד לכם מי הם, אתם תצטרכו לנחש מי השחקנים האלה. אז תסתכלו, דקה, אני ארים את זה. זה 1, זה 2 וזה 3. בואו נראה מי ינחש. זה 1, מי שאני מצביע עליו, זה 1, זה 2 וזה 3. מי שפשוט יש אומר 1, השם שלו 1, 2 שלו, ובואו נראה מי יהיה צודק. זה בעצם הפריט הראשון, והוא בעצם הולך למקום הפופים שלי, אז בואו נעבור לפריט השני. טוב, עכשיו בעצם אני אעשה סוג של עצימת עיניים ואבחר מוצר מאחוריי. זה לא בדיוק במדריד, אבל זה 97 יורו עלה לי. זה בעצם סוג של בושם, זה בושם ממש יפה, ממש חמוד כזה של רובוט, יש לו ריח מדהים. פשוט עוד לא קניתי בדיוטי פרי של ישראל. בואו נפתח אותו, אני אראה לכם. קוראים לו פנטום, זה הבושם הכי חדיש שכרגע יש בעולם, בגלל זה הוא עלה לי ככה גם, וזה בערך 320 שקל, אוקיי? אז בואו בעצם נוציא אותו מהעטיפה שלו. אוקיי, ככה הוא נראה, יש לו סוג של פתיחה קטנה, פתחנו אותו, בואו נראה אותו מבפנים. ראיתי אותו פעם אחת מבחוץ, זה היה ממש מזמן. אוקיי, זה בעצם ככה נראה הבושם, מכאן יוצא זה בעצם, ומכאן לוחצים. רוצה להריח? רגע, זה יצא בכלל? אוקיי, אז לא משנה, כי זה יצא עוד מעט, כי זה חדש. הנה. פשוט ריח ממש טוב, בושם ממש יפה. וואי, רואים אותו מכאן. קיצר, אני כמעט לא הולך לשים אותו בגלל שהוא ממש יפה. ובואו נעבור לפריט השלישי. אוקיי, אז בעצם בואו נעבור לפריט הבא. גם עכשיו אני אעצום עיניים נגעתי ממש, נגעתי זה וזה. אוקיי, הכובע של ריאל מדריד. תכף זה כובע קצת שונה כי הוא ורוד, לא הרבה קונים אותו, אבל אני ממש אהבתי אותו ובגלל זה קניתי אותו. ככה הוא נראה בעצם על הראש. זה קניתי אותו בחנות אוהדים של ריאל מדריד הרשמית, איפה שהמגרש שלהם. ובתכלס גם את הבוס בדיוטי פרי אמרתי לכם, ואת השחקנים קניתי בזוג של חנות. עכשיו את זה אנחנו נגיע לסוף, את השחקנים האלה, כי יש דברים. בעצם זה הכובע, והוא הייתי בינתיים נשים... סתם, בואו פשוט נעבור לפריט הבא. אוקיי, פריט רביעי, נכון? אני פשוט אחרי אחת, וזה... נגעתי. אוקיי, זה הפריט. זה כוסות של ריאל מדריד. כוס של תה, בואו נפתח את זה, אני אראה לכם. אוקיי. זה מגיע עם הדבר הכי כיף בעולם, פצפצים. זה בעצם הכוס, וואלה, ממש יפה. רשום פה בעצם ריאל מדריד, און קלאב, ויש פה סמל של ריאל. סמל של ריאל. שימו לב בעצם, ככה זה נראה. ממש יפה. זה בעצם הכוס. בואו נעבור לפריט. אוקיי, בואו נעבור לפריט הבא. אוקיי, זה הפריט החמישי. זה חולצה שממש התלבטתי עליה. עכשיו, בגלל שהיא אפורה, כי אני פחות הטעם שלי, זה קניתי בפרימרק, חנות טורקית כזאת. כן. ראיתי למשל הרבה דברים. זה בעצם החולצה מקדימה. זה ככה, יש פה איזה בן אדם כזה. וזה, רגע. אחרי החולצה, פשוט בגלל שהיא אפורה קצת, אני אלבש אותה בטוח. וזה מאחורה. אחרי החולצה, אבל אני ממש התאבנתי עליה. ובואו נעבור פשוט לפריט הבא.
אוקיי, אז בואו בעצם רגע נעבור לפריט הבא. אני... נגעתי. אוקיי. זה לא היה לי להתאפות עליו בכלל. זה ככה הוא נראה מאחורה. ג'קט רגיל. סבבה. אבל מקדימה זה ככה נראה. וזה פשוט לא... אין לזה התלבטות, זה פשוט הג'קט הכי יפה בעולם. יש פה גם כיסים שאפשר כאילו אחלה כיסים, נחמדים. אפשר כמובן להעביר. זה אחד הג'קטים שהכי אהבתי. אוקיי, בוא נעבור לפריט השביעי. גו. פריט שביעי. עכשיו קרבתי טיפה הכל ונגעתי בזה ראשון. אוקיי, עוד ג'קט עם פוסטר רשום פה. הוא עלה לי 22 יורו, שזה די זול ג'קט כזה. וזה מקדימה. יש פה פשוט עם פוסטר עם סימן כזה. אפשר לגעת בזה. וזה מאחורה. ממש יפה. וזה גם אפשר לגעת. אחלה חולצה. בואו נעבור לפריט הבא. אוקיי, אז חבר'ה, אנחנו עכשיו עבר למוצר התשיעי. נגעתי, במה נגעתי? בזה? בזה נגעתי, נכון? אוקיי, אז בעצם זה כובע של אתלטיקו, הייתי במשחק ופשוט קניתי אותו. זה סתם גם יש את החוויה של הכובע. אחלה כובע, ככה הוא יושב על הראש. ממש נוח, לא מרגישים אותו בכלל. בואו נעבור לפריט העשירי. אוקיי, פריט 11. איזה פריט? 10, אוקיי. עוד כובע. הייתי בוורנר בראדר. רגע, והכובע של אתלטיקו הוא בחנות של אתלטיקו. והייתי פה בוורנר בראדר, מותג פה. ואני פשוט מעריץ של הרלי קווין, ככה קוראים לי בטיקטוק. אז זה שאוהב את הרלי קווין. וממש קניתי כובע של הרלי קווין, ושלה שאני לא יודע מי זאת, אבל יש אותה בפורטנייט. אז מי שיגיד לי איך קוראים לה, יקבל לב. בואו נראה לפריט הבא. אוקיי, מוצר 11, קדימה. נגעתי במוצר סתם, רגע. אוקיי. הכוס של סטארבקס. עכשיו זה לא רק הכוס של סטארבקס, יש פה משהו יותר טוב מהכוס של סטארבקס. בתוך הכוס יש פה סוכר. כן, סוכר, מה הבעיה? פשוט סוכר של סטארבקס, אני חושב שאני יכול אותו. בעצם ככה נראית כוס של הלואוין. ממש יפה. אני חיפשתי כמה חנויות עד שמצאתי את הכוס. אחלה כוס, ממש יפה. פלוס בעצם זה הדברים האלה, שזה קש וזה פשוט מאוד. ממש אחלה כוס. אחלה כוס מאוד חמודה. בואו נעבור לפריט הבא. אוקיי, פריט 12, קדימה. אוקיי, זה הפריט. זה בעצם כדור של אתלטיקו מדריד. כאילו, שמותג עליו אתלטיקו מדריד. קניתי אותו בחנות, שקניתי גם את הכדורות הקטנות האלה במדריד. קוראים לזה לג'נד פוטבול מדריד. אחלה חנות. יש פה את כל הסמלים של אתלטיקו מדריד. זה הכדור הכי יפה בעולם, לדעתי. שיש לי בבית לפחות. עכשיו, זה כדור מ-1914 בערך. שיחקו בכדורים כאלה ב-1900. ובעצם שיחקו בכדורים כאלה ב-1900. אז בואו תסתכלו רגע. אני הכנתי סוג של מעמד, שככה המוכרת אמורה לבדו שלי לעשות. רגע. בעצם, אז שמים את הכדור הזה. ככה. צריך לעשות הפוך. רגע, נעבור למוצר. פשוט נעבור למוצר הבא, אבל אפשר להעמיד אותו על זה. רגע, לא נוח לי כי אני לא רואה. בוא נעבור למוצר הבא. אוקיי, מוצר 13, זה יהיה המוצר האחרון שלנו לסרטון הזה. כי אנחנו הולכים לעשות לכם חלק 2, אם נגיע לשתי לייקים, סתם לא. אם נגיע ל5 לייקים, אני אעשה לכם עוד חלק של... אוקיי.
טוב, סליחה שצחקנו, פשוט ככה פה איזה משהו מצחיק. 5 לייקים וחלק 2 של כל הפריטים. בואו נעבור למוצר האחרון. קדימה.